בבקשה. אמרת שנחום ברנע, מידיעות אחרונות, היה זה ששאלת השאלה ששמענו, כן. ועכשיו נציג את הפאנל הבא שלנו, חברת הכנסת איילת נחמיאס ורבין. שלום. עבודה עדיין, נכון? כן, לגמרי. לגמרי, אוקיי. חבר הכנסת אמיר אוחנה, ליכוד, שלום, שלום. שלום, רגע, אנחנו רוצים להגיד לחבר הכנסת אוחנה. אבל רק נציג את חבר הכנסת לשעבר, טלב בסנה, שלום, שלום, אדוני. שלום, רב. שאתמול הייתי אצלו בבית, ונתנו מאוד מאוד יפה. אז עכשיו, לפני שנתחיל, אם הייתי שערה יפה, הייתי שערה, אבל אנחנו רוצים להגיד מזל טוב לחבר הכנסת אוחנה, מזל טוב. לא, לא. אני יכולה להפתיע את החבר שלי? תראה. זה בסך הכל סוכריות. באמת היא שבאמת, זה שוחד לילדים שלך. לילדים שלך. סוכריות, ויש לך זהב קצת. לא, כן. אני עשיתי את זה במועצמי. אז אומר מי, אנחנו בינתיים. שואלים למה זה כחול לבן, אז הרשת נותנת. בחיי, אני נשבעת לכם, אני ידעתי שזה יש מכך. או זה הצבעים של הליכוד, או שזה הצבע של כחול לבן. אלי, כחול לבן של גנץ, מה? ידעתי. לא, אני ידעתי שזה יזמין, שמה שאני לא אביא, זה יזמין שאלות. אנחנו לא יכולים... תגובות, כן? כן, זהו, חייבים להתייחס לדברים של בני גנץ. ברור. אני רוצה להגיד, קודם כל, שאני נוטה להסכים איתו בעניין הטלפון, אני חושבת שזאת פרשה שמרעישה את הארץ, אפשר גם להבין למה. אבל אנחנו, משום מה, איכשהו זה ברח דרך כל האינפורמציה שעוברת ב-24 שעות האחרונות. לפני שנה, אם אינני טועה, הלך ראש השבק לאהוד ברק והודיע לו שהאיראנים עוקבים אחריו. זאת אומרת שזה ברור לגמרי שיש גורמים שעוקבים אחרי אנשים משמעותיים במערכת הביטחון ובמערכת קבלת ההחלטות במדינת ישראל. לא, אני אומרת, אני חושבת שגנץ הגיב בצורה עניינית. אני לא חושבת שזה היה תלוי בו האירוע הזה. אני חושבת שגם אמיר, שיושב כמוני בוועדת חוץ וביטחון, ואני גם יושב בוועדת משנה לסייבר, אנחנו יודעים שהאיום הזה קיים. האיום הזה קיים אפילו על מערכת הבחירות שלנו. אז בואו נאמר את זה. דבר שני, מעבר לכך, אתם יודעים, הוא בא, הוא ענה על שאלות. אני לא התרשמתי שיש פה בעיה מעבר. חבר הכנסת אוחנה. לראש הממשלה לא יפרצו האיראנים לטלפון. אתה יודע למה? למה? כי אין לו. הוא הולך בלי סלולר. הוא הולך עם ארנק? הוא הולך בלי סלולר. הוא הולך עם ארנק, לא, זהו. זה היה, לא, לא, אמירוס, זה היה הרמה להנחתה. לא, כאילו. חברים יקרים, תראו, אנחנו ראינו את ה-24 שעות האחרונות, ראינו את האירוע הזה, החמאס ספג התקפה על 100 אתרים, כולל מתקני אימונים, כולל מתקני ייצור, כולל המתקן שמאכוון מחמאס עזה לחמאס איוש, מתקן שלם שהוא שמד כליל. עוד לא שמענו דיווחים מפורטים, אנחנו מן הסתם נשמע ביום שני, יש לנו דיון בוועדת חוץ וביטחון. אוקיי. אבל להערכתי, ה-24 שעות האחרונות לקחו את חמאס בין שנתיים לשלוש שנים אחורה. כן. כל זה קורה כשגם בעוטף עזה וגם ביתר מדינת ישראל, השגרה נמשכת, הלימודים נמשכים, ויש לנו בחמש השנים האחרונות. אנחנו עושים פליידאון למה שצהל עושה לדעתך? לא, אומרת, לא, חושב שצהל הגיב. התחושה, כי יש תמיד, ירו על דיונות וכאלה דברים. לא, לא, אז בוא נאמר באופן חד וברור, ואני אומר את זה למצלמות, אין חיה כזאת יורים על דיונות. כן. לא היה ולא יהיה. אין חיה כזאת, פשוט משום שחסים... תתקוטט עם חבר הקבינט בנט. חסים גם על המחיר של הפצצות. לא יורים על דיונות, יורים על מתקנים, לוקחים אותם אחורה, גובים מהם מחיר, וכל זה כשבחמש השנים האחרונות מרצועת עזה, מאז צוק איתן, יש לנו אפס אזרחים ישראלים הרוגים. זה מצב חסר תקדים. לא, אבל זה לא קשור לתחושת הביטחון. רגע, רגע, רגע. אבל זה לא קשור לתחושת הביטחון של האזרחים, אמיר. רגע, אחד. ואתה צריך לדבר על מה שקורה בעוטף עזה, על תחושת הביטחון של האזרחים. לאזרחים אין תחושת ביטחון, ובמקרה זה היה אתמול בתל אביב. במקרה אתמול זה היה בתל אביב. יש הרגשה של הפוליטיקאים וליושבי האולפנים, יש פחות חסינות מאזרחי עוטף עזה, וגם מאזרחי יתר ישראל. דיברתם על פאניקה. לא ראיתי אתמול פאניקה באזור תל אביב. אני יכול להגיד לכם שאני ישבתי עם דוד בן ה3.5 בסלון, אלה כבר הייתה במיטה, תוך 15 שניות, כולנו, כל המשפחה, ביחד בממד. לא צריך בתל אביב, לא צריך 15 שניות. בוא נצרב לשיחה את חבר הכנסת לשעבר. יש ניסיון של כולם ליצור פליידן לעניין הזה וליצור איזושהי רגיעה? שני דברים. א', לגבי עניין הטלפון ברשותכם. אני מתחיל לחשוד לגבי הקשר בין בנימין נתניהו והאיראנים. כן. זה האטום האיראני. כן. זה הטילים של הג'יהאד שנורים לתל אביב. אוקיי. וזה הפריצה לפלאפון של גנץ. הכל בא מאיראן, אתה מבין? יש משהו, איראן מנהלים קמפיין כזה מעניין. אבל מה שאני רוצה להגיד, רבותיי, תקשיבו, תקשיבו. היו שני טילים שנורו לכיוון תל אביב, זה איום ונורא. כן. אבל אף אחד לא מתייחס למאות טילים. אף כזאת,
על תושבי רצועת עזה שהם שבויים, okay. והם לא ירו, mm-hmm. והם לא אחראים. Mm-hmm. אתם מדברים על דיונות, הם לא ירו בדיונות, הם ירו ואנשים גם נפגעו. כן. ולכן, כן, לדעתי, אבל הביטחון, הביטחון, הגישה הזו השטחית, שיורים טיל, מחזירים טיל. יורים טיל, מחזירים מאה. זה לא יביא שלום. מה שיביא את הביטחון זה השלום, לפתור את הסכסוך, לפתור את העילה האמיתית. וכל הזה המשחק הזה של... המשחק הזה של... אבל יש שיחות להגדרה. ערב כל בחירות, ערב כל בחירות, תזכור, יש את המשחק הזה. אז זה חלק מהקמפיין של הבחירות בישראל. אין דבר כזה. לא יהיה. שלא תהיה חלק מהקמפיין. בואו נתנתק. אני לא יודע אם יהיה שלום, מה הליכוד יעשה. ולכן הוא ינציח את המלחמה כי הוא רוצה את הקמפיין שלו. אתה מתעלם מהעובדה שחמאס משתמש באזרחים שנמצאים בעזה. יש ביקורת מאוד קשה. המנהיג של חמאס, אבו מרזוק, אומר, אלה טילים פוליטיים. הטילים פופוליטיים? מה שנורא על תל אביב? זה דבר איום ונורא. יש בחברה הערבית והפלסטינית גינוי להתנהלות הלא אחראית הזו. לא אחראית או טרוריסטית נפשעת? מה שאני לא אגיד, אתה תגיד דברים אחרים. כשטלם דיבר על מאות הטילים, על הירי, שלא מתייחסים אליהם, למשל, אני דווקא חשבתי על מאות טילים שנורו לעבר ישראל ונפלו בפזורה הבדואית בנגב, ובאמת, באמת, אגב, זאת טרגדיה, כי לא סופרים אותם. אבל אז הבנתי שהוא מדבר בעצם על הטילים שנופלים בעזה. גם הם בני אדם, וגם הם, יש להם חרדים. אני לא שמחה. את דברת על חרדה של ילדים, שם בעזה אין ילדים. למה הכפל מוסר? לא, אני רוצה להגיד לך משהו. לי אין כפל מוסר, ובזה אי אפשר להאשים אותי. אני אומרת לכם, בסופו של דבר, הציבור העזתי כפוף, הוא שבוי בידיים של הנהגה, חסרת אחריות. אלימה, טרוריסטית, וזאת התוצאה. אבל כל העניין הזה, אגב, בתחילה, הדיון הקודם, אתם דנתם בשאלה האם זאת הייתה טעות, הטילי פאג'ר האלה לעבר תל אביב הייתה טעות. העזתים והחמאס וגם הג'יהאד האיסלאמי לא עובדים לפי תוכנית עבודה של הישראלים. זאת אומרת, מבחינתי אני מוכרחה להגיד לך, אמיר, זה לא הייתה הפתעה גדולה. אתה ואני רואים לאורך שנה שלמה את ההסלמה בעצם בדרך. כל הזמן הולכים על חבל דק, מנסים להכיל ומנסים לא להכיל, מנסים לפגוע ומנסים לא לפגוע. בסופו של דבר, ההסלמה עם עזה בוא תגיע, ראש הממשלה, כרגע העיתוי לא נוח לו, ולכן הוא באמת כן עשה כמו שם, הוא עשה פליידאון, הוא עשה פליידאון. לא, אני מדברת עכשיו על שנה. לא, לא, לא. אני מדברת עכשיו על השנה של השריפות. אני מדברת עכשיו על השנה, רגע, אמיר, השנה של השריפות, שהעזתים, שהתושבים שלנו בעוטף עזה מתמודדים עם דברים, תקשיבו, זה מלחמת התשה, שכמוה אפילו לא ידענו בתקופות הכי קשות של הצפון עם הקטיושות. צריך להבין את זה, ואת המחיר הזה, התושבים האלה משלמים. נכון, זה מאתגר, זה קשה, ועדיין אפס אזרחים ישראלים הרוגים, 250, למעלה מ-250 הרוגים בצד השני. מה אני צריך לעזור לאזרחים שגרים בעזה? תשמע, אני אתמול הייתי באוגדת עזה. כאסטרטגיה, כתביסת... אתמול הייתי באוגדת עזה. פגשתי את מפקד האוגדה, פגשתי את אלוף הפיקוד. הוא איש מאוד רציני איתו לדענו. מפקד האוגדה סיפר לנו על מפגש שהיה לו השבוע עם גורמים אחרים במטכ"ל. כן. והוא סיפר שהוא נורא מתוסכל, כי הוא בדיוק קיבל הודעה על עוד בלון שהגיע. והוא מתוסכל, הוא לא מצליח לפתור את זה. ואז אומר לו אחד האלופים, אתה מתוסכל, כשאני הייתי מפקד החטיבה הדרומית, 42 נהרגו. זה תסכול. זה נכון. אוקיי? כן, אבל אני לא מסתכלת. אני רוצה להגיד שאנחנו מדברים על ביטחון, ככה מובילים ביטחון. לא, אבל זה לא תחושה. רגע, 100%, אנחנו לא חיים בנורבגיה, 100%. ישבנו מול הרמטכ"ל, תחושת ביטחון, תזכור את המונח הזה. לאורך זמן, זה מה שמחזיק את העולם. מעניין, אורי, שכל המטרה, מדברים על המפקד האוגדה, מפקד האלוף ה... אלוף הפיקוד. אלה האנשים שמגינים עלינו. אבל לא, תרשה לי, תרשה לי. מי שאמור לקבל, אלה מבצעים מדיניות, מי שאמור לתת פתרונות, זה הממשלה, ולא לזרוק את האחריות למפקדים ככל שיהיו. ולכן, אוזלת היד של הממשלה, חוסר הנכונות לתת פתרונות,
אז מטילה את המשימה להפגיז, לראות את צבא. הצבא לא בא במקום ממשלה, לא בוחרים את הצבא, הממשלה צריכה לקבוע מדיניות. הפתרון היו הרי בעיות עזה. אז הייתה תחת כיבוש מ-67 עד 2006. אז זה לא הביא פתרון, לא הביא שלום. העניין למה לפני 67? להיכנס לעזה לא פתרון. לא היה טרור? להיכנס לעזה לא פתרון. הפתרון, רבותיי, לא אותיל. לא שאלה שאתה ראשון. ולא דווקא זה. הפתרון, פתרון מדיני. אך ורק פתרון מדיני. מה אתה אומר? אני רוצה בכל זאת לשאול את אמיר לגבי העניין של התושבים של הדרום, שהילד הזכיר כאן. אתה אומר אפס נפגעים, שזה באמת... לא אמרתי אפס נפגעים, אפס אזרחים. אגב, לא בנפש. נכון. בחמש השנים האחרונות, זה נכון. אבל יש מציאות מאוד מאוד קשה בדרום, שהממשלה הנוכחית לא הצליחה למצוא פתרון לדבר הזה. קודם כל, תראי... אגב, לא רק ביטחונית, גם כלכלית. רגע, 50 שקלים לדונם עכשיו עבור קצירת דונם, שערורייה, אמיר, שאין כדוגמתה, 50 שקלים כדי שיקצרו מוקדם. איך אנחנו לא מתביישים, איך נסתכל להם בעיניים, אמיר? קטנים, אתה שומע, בקו החזית. וזה אחרי שעברנו תקנות מיוחדות לעוטף. קודם כל, אחרי שאמרנו את כל זה, הממשלה כן, גם בשנים האחרונות וגם בוודאי השנה הזו, תסייע גם כלכלית לתושבי העוטף וגם לתושבי סדרות. הביקוש, אגב, לדירות בעוטף עזה ובסדרות בשיא של כל הזמנים, הביקוש עולה על ההיצע, אנשים באים ואנשים רוצים לעבור לשם. עדיין, המציאות היומית היא מדי עד השפה. עם כל האתגרים, וזה אתגר, את מדברת גם על הבלונים, גם על ההצתות, גם על ה... על הרשות על הגדר. הרשות. כל יום בשבע בערב. נכון. אבל זה יש אזרחים שלא ממוגנים, אתה יודע? אבל זה כי אנחנו... יש לא רק בעלי השדות שם. זה כי אנחנו לא מוקפים בנורווגים ובשוודים, אנחנו מוקפים באזתים, שבחמאס שולט בעזה. אבל מה התוכנית, אמיר? אבל מה התוכנית? יש, אורי, יש בעיה. יש פתרון אחד. יש בעיה. פתרון אחד לעזה וקוראים לו הרתעה. יש בעיה. יש שלום עם החמאס. רוצים ללכת לנושא הבא. בגץ ידון, אני מניח, הוא דן כבר, יפרסם את ההחלטות שלו בעניין הפסילות או אי הפסילות. יש שם שתי עתירות או כמה עתירות לבגץ, ואני רוצה לשמוע את דעתכם בעניין הזה. עוצמה יהודית, אז אוקיי, בן ארי מאושר ועדת בחירות, אבל הוגשה עתירה לבגץ כדי לנסות ולפסול אותו בכל זאת. ככל הנראה הוא ייפסל, ואני גם רוצה לקוות שהוא ייפסל. אני לא כך בטוח, כי את יודעת כמוני שבגץ רואה פסילה. קודם כל, פסילה, אני רוצה להגיד משהו. פסילה זה באמת דבר דרמטי. זה לא, גם אני כבן אדם דמוקרטי, לא רואה פסילה כדבר מבורך. אני אומרת לכם שבגץ חייב לפסול, או בוא נאמר, אני רוצה להגיד לכם שמי שהזין למילים של היועץ המשפטי לממשלה בעניין הכהניסטים, זה אירוע כמעט, אני רוצה להגיד, חסר תקדים בהתייחסות הרצינית שלו לדמוקרטיה הישראלית, ולמי הוא חושב שיכול להיכנס בדלתות הבית של הדמוקרטיה, ומי לא. הוא אמר בצורה מאוד מאוד ברורה, צריך להקשיב לו. שותפים שלכם לממשלה עתידית. תראה, המחוקק חוקק סעיף 7א לחוק יסוד הכנסת, שקובע שלא תתמודד רשימה או מועמד לכנסת אם יש במעשיהם או במטרותיהם, במפורש או במשתמע. אחד משלושה, שלילת היותה של מדינת ישראל מדינה יהודית ודמוקרטית, הסתה לגזענות או תמיכה במאבק מזוין במדינת ישראל. לאורך השנים בג"ץ הוכיח לנו שהוא עושה, סליחה שאני אומר, מה בראש שלו. אין סטנדרט אחיד. בעצם כפי שכתב השופט ברק שהיה שופט עוד לפני שהיה נשיא ב-79, מילותיו של החוק, הוא כתב את זה בהקשר לחוק אחר, אינם מבצרים שיש לחובשם באמצעות מילונים, אלא עטיפה לרעיון חי המשתנה על פי נסיבות הזמן במקום. זה הכל שופי. אין שום יכולת לנבא מה יעשה בגץ. אבל לעצם העניין, החבירה של הליכוד אליהם היא חבירה נכונה? הרבה פחות מדאיגה אותי החבירה הזו, גם אם יש לי, אגב, הסתייגויות מן הסתם מדברים של מיכאל בן ארי ובן גביר, ואני קורא לא להצביע להם, אני קורא להצביע ליכוד, שיהיה ברור כאן. הרבה פחות מדאיגה אותי מהחברה של גנץ שרוצה להקים ממשלה שמסתמכת על גוש חוסם. הנה, עשה השוואה בין הצעות החוק של הכהניסטים
כן. ומילה במילה, ציטוט מחוקי נירנברג ליוזמות החקיקה של כהנא ויורשיו. זה מיקי איתן. מיקי איתן מהליכוד עצמו, בעקבות זאת. לא נכון, אגב. אילו זה היה נכון. תקשיב, אם אילו ז'בוטינסקי היה שומע שאלו חוברים לכהניסטים, הוא היה מתהבך בקברו. עכשיו, לגבי המפלגות הערביות. אתה מוכן לחשוב על דברים של ז'בוטינסקי? ביבי נתניהו בעצמו, אורי, תזכור, אנחנו אזרחי המדינה. אם היו פוסלים מפלגה יהודית במדינה כלשהי שאסור לה להיות חלק מהקואליציה בגלל שיהודית, הייתם כאן מקימים רעש עד סוף העולם. סליחה, עכשיו הוא בסל. עכשיו, אנחנו... חנית זועבי לא הייתה צריכה להיות בכנסת. אנחנו היינו בגוש חוסם במפלגת רבין. 92. כאשר הליכוד... בלי חירות ומאקי. כאשר הליכוד אמר, תקשני, אני אפתיע אותך במשהו. כאשר הליכוד... היה אומר, אין מנדט לרבין, אין לך יכולת להקשיב, למד להקשיב קצת. כאשר הליכוד הוביל קמפיין, אין מנדט לרבין, כי הוא נשען על כל ערבי, צריך להיות רוב יהודי, זה פסול, בגלל שהוא ערבי. עכשיו תשמע, תקשיב, בנימין נתניהו, בכבודו בעצמו, פנה אלינו, למפלגה הדמוקרטית הערבית, הציע לחברי, חבר הכנסת עבד אל-והאב דראושה, באיקסה לא חי, אתה יכול להתקשר אליו, הציע לו להצטרף למפלגת הליכוד להקים ממשלה, והבטיח לו שר בממשלתו של נתניהו. הם בנימין נתניהו פנה ואני עד לשיחה הזו שהתנהלה בין בנימין נתניהו לבין עבד אל-והאב דראושה. אנחנו לא פוסלים את המפלגה. אנחנו לא פורטוניסטי. הוא יכול לחבור למרץ מצד אחד ולכנס מצד שני. מה לגבי ההגדרה של או ביבי או טיבי? איך אתה מרגיש עם זה? אני חושב שהגישה הזו כאילו זה הניסיון להשתמש בטיבי כסמל של כל הערבים הרדומים. או שאתם, אם אתם לא מכירים בטיבי, ביבי, אז את הערבים. זה כמו נוהרים לקלפי בסגנון אחר. זה גזעני, זה פסול. אסור למי שראש ממשלה ומי שמתיימר להיות ראש ממשלה להבחין בין אזרחי המדינה על רקע גזעני כזה. אז רק שיהיה ברור, עופר כסיף הוא איננו ערבי ואיננו מוסלמי, הוא מגונה בעיניי באותה מידה כמו כל אחד מהח"כים הערבים האחרים. מה זה מגונה? למה ערבים? למה ח"כים ערבים מגונים? גם אתה מגונה בגישת הפסולות שלך. אני אגיד לך למה. בגלל העמדות. בגלל שלילת... הם בעד שלום, הם צדק חברתי. בעד שלום. הדבר המגונה השלום. זה בעד שלום. אנחנו רוצים שלום ורוצים חיים. אתם מגנים את הכיבוש. אתה מכיר בישראל כמדינה יהודית. אתם מקדמים את הכיבוש. ישראל מדינה יהודית כן או לא. ישראל מדינה דמוקרטית. אמורה להיות מדינה דמוקרטית. מה זה יהודי? מדינה דמוקרטית. שיש בה רוב יהודי. אני רוצה להגיד לכם שיש בה רוב יהודי. משפט אחד שאמיר בטח יגיד שאלה. חופש אדם וחירותו. חברת הכנסת, יש דרך להרגיע את הדיון הזה. קנאביס? לא, לא, קנאביס לרגע. אני תכף אתן פה וידוי דרמטי, אבל אני רוצה שתדעו רגע שהאנשים שניהלו הכי הרבה עסקאות, דילינג ווילינג, עם המפלגות הערביות, ואגב בעיניי בל"ד בעייתית ביותר, עופר כסיף, ההתבטאויות שלו בעייתיות ביותר, ויכול להיות שהוא ייפסל גם, אומרת לכם בשורה התחתונה, הליכוד ניהל כל הכנסת הזאת, ולא לראשונה, דילים עם תקשיבו שנייה, אני כנראה הפוליטיקאית היחידה שתגיד השבוע שמעולם מעולם לא ניסיתי קנאביס. איך הקנאביס הפך להיות עניין כזה מרכזי? אני רוצה להגיד לך שזה מביך בעיניי. פייגלין הוא חתיכת פוליטיקאי בתחפושת, הביא עלינו את הפוליטיקה, אגב זה מזיק לכם, זה מזיק לנו, זה בעיניי מזיק לפוליטיקה הישראלית. כי אם אתה יודע מה כנות כוונותיו, אם שטויות הקנאביס, אתם יודעים, לא נעים לי להגיד לכם, אני מעבירה מצביעים לימין החדש, לאנשים שלא רוצים להצביע ליכוד, ולא רוצים להצביע לבית היהודי כמובן, אני אומר, טוב, תצביעו או לכחלון, או לאיילת שקד ונפתלי. זה פשוט לא יכול להיות. שזה בסופו של דבר מה שיכריע את הבחירות, ואתם יודעים, זה לא רק מכריע את הבחירות, זה מכריע
איך תראה הממשלה הבאה. וזאת הצבעה מסוכנת. הילד חברתי היקרה פספסה, זה לא דיון על קנאביס, זה דיון על חירות. כעורך דין שעסק 10 שנים במשפט פלילי, וראיתי כל כך הרבה מקרים של אנשים שנרדפו על ידי החוק, אנשים נורמטיביים, אנשים מתפקדים, נרדפו, נכנסו לכלא, נכנסו למעצרים, על שגידלו עציץ. לא, אני לא מתנגדת לזה, אני מתנגדת להצבעה על הבסיס של הדבר הזה, במדינה כמו ישראל. צריכה לצאת לנו מהחיים כמה שאפשר, גם בהקשר הזה. אנחנו רוצים לחזור לעדכון מהדרום. כן. איציק זוארץ, סמוך לגדר, נחל עוז, איציק, שידור שלך בבקשה. דסקרימינליזציה. כן, אז כמו שאמרנו בשעות האחרונות, שקט למעשה מאז השעה 7:40 בבוקר, אז נורתה רקטה האחרונה לעבר העיר סדרות. שקט כאן מלבד הפרת סדר מאוד מאוד קטנה באופן יחסי. זאת הפעם הראשונה, אורי ושרון, מזה שנה שאין הפרות סדר משמעותיות על גדר המערכת. אז הייתה לנו הסלמה מאוד משמעותית מאתמול. ירי שני הטילים לעבר גוש דן, לאחר מכן תקיפה של צה"ל שבה מטוסי חיל האוויר הפציצו 100 יעדים של חמאס ברצועה, וכמובן שתושבי עוטף עזה שמעו היטב כל פיצוץ כאן, 7 רקטות שנורו לעבר הבתים שלהם כאן בעוטף עזה. אבל תראו מה יצא בסוף מכל זה, ערב שישי או ערב שבת השקט ביותר שהיה כאן מזה שנה. אין כאן ריח של ישן צמיגים, אין כאן את קולות ההפגנות, אין כאן קולות של פיצוצים או ירי. התושבים פשוט נהנים משקט מופתי. לא רוצה לפתוח את הפה, אבל רק שימשך ככה. איציק, תודה, תודה. שימשך השקט, אנחנו איתך לגמרי. פשוט להדגיש את העניין הזה. אחרי 100 יעדים שצהל תקף והפציץ וכולי, חמאס לא מגיב ומבטל גם הוא וגם את אגפ את הצעדות השיבה שראינו בשנה האחרונה. תגיד לי אתה יום נשאים או לא. יש מנהיגות שאחראית, נגיד שתושבי הדרום זוכים לערב שקט רק אחרי לראשונה 130 במרץ 2018 מרכז הארץ, וזה מה שיכול. גם זה בחר כן, שם בית האחורי. תודה רבה, תודה רבה. אין זמן, השעון נגמר. תודה לכולכם, להתראות. תודה רבה, שבת שלום.